הארץ וכל צבאם וחיל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישבו ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. שר במעלה. לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם ובורא כלי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו בשבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית תחילה למקראי קודש זכר ליציאת מצרים ובשבת קודשך באהבה וברצון הנחילתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השם. אמן. Ay, ibigay mo na sa kanila na yan, iinom. Para kang nasa sa Christian si Heidi Yan, pag Shabbat. Tapos gano'n, si Heidi parang yan, sa Christian. שותה יין, האוזניים שלי מתחילות איתך. רואים שזה... זה מאכל, זה לך רואים שזה עדיין, כן. יש לנו אוזניים. אמן. ברוך אתה אדוני העולם המוציא לחם מן הארץ. אמן. אמן. נצח. Ayan, tapos bibigyan niya lahat yung mga plato-plato. O, diba? Ang ganda-ganda. תודה. הייתי עכשיו מצלמת את התפקיד. את יודעת, סיפור של פעם ראשונה נסלים של שבת, איך אנחנו עושים. שבת שלום. ביתיאבו. אנחנו לאכול. אנחנו הולכים לאכול.